בדרך לקנות את השרטון. אני זוכר אותה קונה של סולת, והיא נתנה לי להחזיק לה, וגם נקשרים בני בקבוקים של טמפו. אני זוכר אותה, אני זוכר אותה מהמים, אני זוכר אותה, אני זוכר אותה קונה שם סולת, אני זוכר אותה קונה שם, אני זוכר אותה מזמן מי. Give me the money and I'll give you my heart. לעבור את הכביש ותחזור למכולת, קולט גלי צהל וקולט עלייה ברוסיה, כפר שמריהו. אני זוכר אותה, אני זוכר אותה פה זה מקום טוב. אני זוכר אותה, היה לה בבעבודה נגולת, והיא אמרה שהיא אוהבת מנדרינות, וגם אוכלת הקליפות של ומנדינות. דינות שמנת ותלכי מה זה, אין לך כסף אז לך הביתה, מה היית עושה אם נולדת שנה לפני שהמציאו את המכולת?